הראשונה שידעתי שאני רוצה לכתוב הייתה שהייתי ילד בן 7. זה היה אחרי שקיבלתי מכתב תשובה שלילי להצעת חברות שהצעתי לילדה מהכיתה. אני זוכר שהלכתי הביתה והייתי מאוד עצוב, וכתבתי ככה איזשהו סיפור נחמה לעלילותיי בהמשך. כמובן שהגעתי הביתה והתיישבתי לכתוב את הסיפור, שום דבר כבר לא נשאר ממנו. במשך כל השנים ידעתי שאני רוצה לכתוב. לפני בערך 4 שנים כתבתי רומן, ויד המקרה או שהגורל או איך שלא יהיה, המחשב קרס ויחד איתו גם הרומן. נשארו רק כמה דברים ראשונים שאולי יום אחד אני עוד יחזור אליהם ויכתוב את רומן המופת שתמיד חלמתי עליו. לפני 4.5 שנים נולד לי הילד הראשון, ומהקראות של סיפורים גיליתי שהוא מאוד נהנה מזה וגם אני מאוד נהנה מזה. באיזשהו שלב נגמרו הסיפורים שהיו לנו בבית והוא רצה עוד. אז לקחתי ספר שכבר היה ופשוט דפדפתי בספר והמצאתי סיפורים חדשים. וראיתי שילד מתלהב, ואימא שלו בכלל ככה שמחה שיש איזשהו פרץ של יצירתיות. הרימה לי להנחתה, אמרה לי, בוא נראה אם אתה יכול לגלגל את זה הלאה, היות והיא ידעה שהיה לי חלום פעם להיות סופר. וזהו, והשאר היסטוריה. הספר נכתב די מהר. ערב אחד ישבתי וחרזתי את החרוזים. עוד איזה יום או שניים ככה כדי לעשות קצת הגעה ולתקן את הניסוח. הספר נשלח לכל מיני מולים. אחת מהם חזרה אליי, שמחה לפרסם. לפני לא הרבה זמן הספר הראשון פורסם, עשה חשק להרבה יותר. הספר השני והשלישי כבר כתובים ובתהליכים עכשיו. וזו הנאה מאוד גדולה, גם לראות פרי תוצר של סופי של היצירתיות ושל הכישרון. וגם לראות אנשים אחרים ולקבל תגובות שכן, קראנו את הספר שלך, מאוד נחמד, מאוד כיף, מאוד מעניין, משעשע, כתוב. כתוב בצורה אינטליגנטית, מאוד מאוד מספק. וברור לי שזה לא הספר האחרון. שאלה, גם נכתוב בעתיד, גם לכתוב לסוגות שונים של סיפורים או לאוכלוסיות שונות, כאשר הפנטזיה כמובן זה להיות איזה רומן כזה רב מכר למבוגרים. אקריא לכם עכשיו מספרי קרוקודילים מטיילים בהוצאת רימונים. בבוקר בהיר למרגלות הכרמל, שני קרוקודילים רצו לטייל. אך לפני שיצאו לביצוע המשימה, ישבו שניהם ביחד והכינו רשימה של דברים שיצטרכו וכדאי להם לקחת, כדי שזאת תהיה חוויה ממש מוצלחת. כדאי לקחת אוכל, אמר גבר קרוקודיל. אפשר לקחת טונה, קצת פירות וגם חציל. וגברת קרוקודילה הוסיפה לרשימה ענבים ואבטיח ותפוח אדמה וחמאה וגם זיתים ואולי גם קצת ריבה וגם את הנקניק והגבינה הצהובה. ומה אתה אומר? שאלה במלוא גרון. שניקח איתנו גם קלמנטינה או מלון, תות שדה ואורז מבושל עם קצת בשר, ותביא גם את העוף שהכנתי למחר. רגע קרוקודילה, למה למהר? כדאי שכבר ניקח את כל המקרר. רעיון מצוין, נוסיף סירים וגם אחוות, נוכל להישאר שם לפחות עד יום שבת, אוהל, סקשנה ושמשייה נגד החום, סדין ושתי חכות אם נרצה לדוג פתאום, ניקח גם מצלמה לתעד את הטיול, וכמובן גם מטריה אם ירד פתאום מבול. קדימה, לארוז, חכי רק 2 דקות, אקפוץ אל המחסן ואחזור עם מזוודות. אחרי 1:15, או אולי טיפה יותר, גברת קרוקודילה דחסה את המקרר, למזוודה אחת גדולה, צבועה כולה אדום, אך להפתעתם לא נשאר בעוד מקום. את יתר הדברים לא הייתה להם ברירה, הם החליטו לארוז במזוודה האפורה, וכשזו כבר התמלאה בקצב די זריז, השתמשו במזוודה שהביאו מפריז. ואת כל מה שנשאר, כולל 2 פנסים, הכניסו אל התיק הירקרק עם הפסים.